טוב, שמחתי מאוד שהזמינו אותי להכין את ההרצאה הזאת. אני בתחום הזה של הפריה חוץ גופית כבר כמעט 25 שנה. גם דרך עבודת המאסטר והדוקטורט שלי שהיו במחקר על תהליכים, על חקר תהליך ההפריה במודל של חולדה. בזמנו עבדתי בהנחייתה של פרופסור שלגי באוניברסיטת תל אביב, בפקולטה לרפואה, שהיא גם היא מהאבות המייסדים של חקר ההפריה בעידן של אדוארדס בעצם. ואחר כך נשאבתי לתוך היחידה להפריה חוץ גופית באיכילוב, אני מנהלת שם את המעבדה כבר מזה 15 שנה. וחוץ מזה נמצאים כאן אוריי שיש להם 5 נכדים שהם ילדי IVF, אז אני מחוברת לתחום של ה-IVF גם מהמחקר וגם מהקליניקה, ולקרוא על אדוארדס ועל כל ההיסטוריה שלו ואיך הוא הגיע עד פרס נובל, אני הכרתי את העבודות שלו מזה שנים, אבל יחד עם זאת לקרוא לפרטים ולראות את האבולוציה של הפרס נובל הזה, זה באמת היה מאוד מרתק ומרגש. אז אני אנסה, אני מקווה שאני אצליח ב-45 דקות האלה לשתף אתכם בחלק מהחוויה הזאת שעברתי. אגב, בוא נתאפס כאן על המערכות. ילדים זה שמחה, זה דבר שאמרו כבר לפניי. זה שמחה, זה דבר שהוא חלק מאוד מרכזי בחייהם של הרבה מאוד זוגות, אבל יחד עם זאת 10% מהאוכלוסייה סובלים מבעיות של אי פריון, וזה גורם גם לבעיות רפואיות ובין השאר גם משליך כמובן על הפן הפסיכולוגי של אותם זוגות. הרצון להביא ילדים לעולם הוא רצון מאוד חזק, והפריית מבחנה היא בהחלט הייתה פריצת דרך להרבה מאוד זוגות כאלה שלפני עידן אדוארדס והפיתוחים נאלצו או לוותר על ילדים ביולוגיים או למצוא דרכים אלטרנטיביות כמו אימוץ או דברים אחרים שהיו נכונים לאז. אז אני אתחיל אולי קודם, ביקשו ממני לנסות להסתדר עם הרמקול הזה, אני מקווה שאני אצליח. אני אתחיל אולי קודם בנושא של הפריה, אבל אני בכל זאת אבקש את הפוינטר אם אפשר. איך מתרחשת הפריה טבעית? אוקיי, אז הפריה טבעית, כאן אתם רואים תמונה של הרחם, זה הפוינטר, רק, אוקיי. אוקיי, אז יש לנו כאן תמונה של הרחם, זאת החצוצרה, זאת השחלה בגוף כל אישה, כולנו מכירים, זאת השחלה בה נוצרות הביציות, בה מתפתחות הביציות, ובכל מחזור כמה ביציות או ביצית אחת בסופו של דבר מבשילות, הן עוברות איזה תהליך של הבשלה, אני אדבר על זה במהלך ההרצאה, ובסופו של דבר ביצית אחת חורגת מהשחלה ומגיעה אל החצוצרה. כאן במידה והזוג מקיים יחסי מין, תאי זרע יגיעו, ייסחו את כל הדרך הארוכה הזאת ויפרו כאן את הביצית. במידה והביצית תופרה, מעתה אנחנו נקרא לה כבר עובר, עובר בן תא אחד, העובר הזה יתחיל תוך כדי חלוקות לנדוד בחצוצרה, 2, 4, 8 תאים, זה מסלול שלוקח לו בערך שבוע עד שהוא יגיע אל הרחם, ואז העובר הזה משתרש כאן ברחם וזה בעצם תחילתו של ההיריון, מסע של 9 חודשים שהסתיים בתקווה בלידה. אני שנייה כאן אשתף אתכם בסרט שתמיד נורא כיף לראות אותו. זו תמונה של עובר אדם, מתחלק לשני תאים, 4 תאים יומיים לאחר ההפריה, 8 תאים 3 ימים לאחר ההפריה, הוא ממשיך ומתחלק, נודד בחצוצרה, כאן זה בתרבית, אבל אתם רואים, נוצרים כבר כמה עשרות תאים, כאן כבר יש לנו התפתחות של משהו שנקרא כמו בלסטוציסט, והדבר הזה, שנראה בלסטוציסט ועכשיו פורץ החוצה מתוך העיגול הזה, זה העובר בן שבוע ימים, זאת אומרת 6-7 ימים לאחר ההפריה, וזה העובר שבסופו של דבר ישתרש ברחם וייתן את ההיריון. אז אוקיי, אנחנו חוזרים להרצאה. אז בואו נגדיר כמה מושגי יסוד שיעזרו לנו ככה להבין קצת את ההמשך ולהיחשף לנושא. מה זה אי פריון? איך אנחנו מגדירים בעיה של פוריות? אנחנו יודעים שזוג שמקיים יחסי מין באופן סדיר ללא אמצעי מניעה, אחרי חודש בערך 20% מהזוגות יהרו, אחרי שנה בערך 80, ואחרי שנתיים כ-90% מהזוגות יהרו הריון ספונטני, במידה והם מקיימים יחסי מין ללא אמצעי הגנה.
זאת אומרת שאנחנו נשארים בערך עם 5-15% מהאוכלוסייה של זוגות שלא מצליחים להירות בדרך הטבעית, וזה אותם זוגות שבעצם נזקקים לטיפולי פריון כלשהם, חלקם, חלק הגדול מהם בעזרת תרופות להסדרת המחזור ובעזרת השבחה של זרע, אני לא אכנס, אבל ניתן בשיטות יחסית פשוטות להגיע איתם למצב של הריון, אבל עדיין 20% מהם יזדקקו לטכנולוגיה של הפריית מבחנה, וללא הפריית מבחנה לא יוכלו להיות להם ילדים ביולוגיים. אז מה זה בעצם הפריית מבחנה? הפריית מבחנה זה אומר שכל התהליך שנעשה בחצוצרה, שמתרחש באופן טבעי בחצוצרה, אנחנו נבצע אותו במעבדה, בתרבית, בצלחת פטרי, אנחנו נוציא את הביציות מהשחלה החוצה, נפרה אותם בחוץ, אוקיי, נגדל אותם בחוץ במשך כמה ימים, עד שהם יתחלקו ויגיעו למצב של כ-8 תאים, ואז אנחנו נחזיר אותם אל הרחם לשם השרשה והיריון. אז זה האיש, פרופסור אדוארדס, שהוא זוכה פרס נובל לשנת 2010. הבן אדם התחיל את המחקר שלו כבר בשנות ה-50, במחקר על בעלי חיים. הוא עבד הרבה בביולוגיה התפתחותית של עכברים. לצערנו הרב, הוא קיבל את הפרס נובל רק השנה, ולצערנו הרב, זה בגלל שהבן אדם כבר, הוא לא ממש בקו הבריאות, הוא כנראה לא ממש מבין שהוא קיבל את פרס נובל, אבל יחד עם זאת, ובהחלט, אנחנו בהחלט שמחים שהיום הזה הגיע, ואני, חלק מההרצאה שלי תדון גם למה באמת פרס נובל לפרופסור אדוארד התעכב כל כך הרבה שנים, על רקע התמונות שלו כחוקר, וכאן לפני כמה שנים, אחרי 20 שנה ללידתם של ילדי המבחנה הראשונים, כאן אני תרגמתי חלק מהנאום שנשאו במתן פרס הנובל שלו, ואני אשמח להקריא לכם אותו. פרס נובל ברפואה ובפיזיולוגיה ניתן השנה לאחד הפיתוחים הרפואיים הגדולים ביותר בתקופתנו, הפריה חוץ גופית המכונה גם הפריית מבחנה. טכנולוגיה זו אפשרה את לידתם של הרבה מאוד ילדים לזוגות עקרים. מאחורי פריצת דרך מדעית זו עומד חוקר בריטי בשם רוברט אדוארדס. אדוארדס התחיל את דרכו המדעית בחקר הביולוגיה של הרבייה, וכבר אז ראה את הפוטנציאל הגלום בתחום זה, הכולל טיפול בזוגות הסובלים מבעיה של אי פריון, בעיה רפואית המייסרת יותר מ-10% מהאוכלוסייה. אי פריון נגרם בדרך כלל מחוסר יכולת של הזרע להפרות את הביצית בדרך הטבעית. בתחילת שנות ה-60, אדוארד החליט לנסות ולפתח שיטה להפריה של ביצית מחוץ לגוף, ורק לאחר מכן להחזירה לרחם לשם השגת הריון. פרויקט שאפתני זה זכה להתנגדות מצד גורמים שונים באוכלוסייה, ואני אתייחס גם לאספקטים האלה שבעצם עיכבו את המחקר שלו במידה מסוימת במהלך השנים, היות ועלה שאלות לגבי ראשית החיים והמגבלות הטבעיות של האדם. בעקבות כך, בשלבים הראשונים של המחקר, אדוארדס בעצמו יזם דיון אתי בנושא של הפריה חוץ גופית, דיון שבסופו של דבר אפשר את קבלתה של הטכנולוגיה על ידי רוב המגזרים באוכלוסייה. שאלות מדעיות רבות היו צריכות להיפטר בכדי לאפשר הפיכת הטכנולוגיה של הפריית מבחנה למציאות קלינית ולפרוצדורה טיפולית שגורה. שאלות אלה, אדוארד העלה בצורה סיסטמטית, אחת אחרי השנייה, תוך כדי תכנון ניסויים ומחקרים מתאימים, אשר תוצאותיהם הביאו בסופו של דבר ליכולת לבצע הפריית מבחנה כטיפול בזוגות הללו. ואני אזכור את החלק מהמחקרים שלו, איך הוא באמת תקף בצורה סיסטמטית את כל הבעיות שעלו עד בסופו של דבר להצלחה וללידת הילדת המבחנה. בשנת 1969, אדוארדס ועמיתיו הראו שבצית אישה יכולה לעבור הפריה מחוץ לגוף, תגלית שהייתה למהפכנית. אחרי שנים של מחקר, בשנת 1978, הייתה פריצת הדרך הגדולה ביותר, כאשר נולדה ילדת המבחנה הראשונה, ואז הוכח מעל לכל ספק שבצית שהופרטה במעבדה יכולה להוביל להיריון ולידה של ילד בריא. אז כאן בתמונות אתם יכולים לראות את אשתו של אדוארד, את רות, שבעצמו הייתה חוקרת, אני תכף אספר גם עליה, מקבלת את פרס נובל, ואת מרטין ג'ונסון שהיה אחד הסטודנטים שלו, שגם עליו אני קצת אספר בהמשך, הוא היום חוקר בכיר ביוניברסיטי אוף קמברידג' בלונדון, באותו מקום ש... אדוארד בעצמו חקר. אז בעולם עד היום נולדו כ4 מיליון ילדי מבחנה, כ300 אלף ילדי מבחנה נולדים בשנה.
רק בישראל נולדו עד היום 80 אלף ילדי מבחנה, אנחנו מדברים בהחלט על פריצת דרך שהביאה אושר גדול להרבה מאוד אנשים. דוגמה קטנה, היחידה שלנו שהיא אחת מ-25 יחידות IVF בארץ, אמנם מהגדולות שבהם, אבל נולדו עד היום מעל 3,000 ילדי מבחנה. זאת אומרת, אחד מכל 100-150 ילדים שאתם רואים מסתובבים היום בגנים ובבתי ספר, הוא בעצם תוצאה של הפריה חוץ גופית. והם מקנחים את הנאום מתן הפרס והם כותבים, עם החזון המדעי שלו הראה אדוארדס לכולנו, כיצד שיטה לטיפול רפואי, למרות שבתחילת דרכה הייתה שנויה במחלוקת, יכולה עם הזמן להפוך לטיפול מוצלח. אז אני אנסה קצת לעבור על חזרתי אחורה בזמן, לתקופה של, ולנסות להבין בעצם את המיליה המדעי ובכלל שבו אדוארדס גדל, כי אנחנו היום חיים במציאות אחרת לגמרי, ויגיע בסופה של ההרצאה באמת למעבדות של היום, שהן מעבדות הייטק יחסית למה שהם עבדו. אז זאת הסביבה שבה אדוארדס גדל, מנצ'סטר, צפון אנגליה, חוות של כבשים, הרבה חקלאות, ובעצם זה מה שנתן לו את ההשראה ללכת וללמוד נושאים שקשורים בביולוגיה של הרבייה. הוא נולד ב-1925 ובגיל 18, זה היה בערך מלחמת העולם השנייה, הוא התגייס לצבא הבריטי והוא אפילו הותר לקצונה, אבל זה גם חשוב לציין שהגישות שלו היו גישות מאוד סוציאליסטיות ולכן הוא החליט לא להמשיך בקריירה צבאית אלא חזר הביתה אל החווה, אל המקומות האלה שבהם הוא גדל, הוא הלך ללמוד ביולוגיה ובהמשך הוא גם עשה דוקטורט בתחום של אמבריולוגיה, של התפתחות עוברית בעכברים, במודל של עכבר, וככה הוא התחיל את המחקרים שלו. מה שעוד מעניין לדעת זה כמו שאמרתי, מה הייתה הסביבה המדעית באותה תקופה, מה ידעו באותה תקופה, כי אנחנו יודעים, בשבילנו היום DNA וכרומוזומים וגנים זה משהו שאנחנו עובדים איתו כל יום, אבל זה בהחלט לא מה שאדוארדס ידע בתקופה ההיא כשהוא התחיל את המחקרים שלו. אנחנו מדברים על שנת 54, שזה בערך השנים שהוא סיים את הדוקטורט שלו, אז רק גילו את ה-DNA, שה-DNA נושא את המידע הגנטי, ווטסון אנד קריק וכל הפרסומים האלה. אז רק גילו שלאדם יש 46 כרומוזומים, שכל כרומוזום יש לו, בעצם יש שני עותקים, עותק אחד מקורו מהאב, עותק אחד מקורו באם, ורק כמה שנים מאוחר יותר הצליחו לעשות את הקישור בין אנפלואידיות, זאת אומרת כשיש לאדם מספר לא תקין של כרומוזומים, לקשר את זה עם מחלות מסוימות, כמו למשל דאון סינדרום, מונגולואידים, מה שאנחנו מכירים, שיש להם שלושה עותקים של כרומוזום 21, או כל מיני טרנסלוקציות מסוימות, שינויים בכרומוזומים שבעצם גורמים למחלות גנטיות תורשתיות. אז זה מה שידעו אז, על הרקע הזה הוא מתחיל את העבודה שלו. בשנת 57 הוא מפרסם אחד העבודות הראשונות שלו, יחד עם מי שתהיה לימים אשתו, רות, שהיא הייתה גנטיקאית במקור, והם עבדו בעצם על מודל של עכברות, ומה שהם עשו זה הם השתמשו בהורמונים, גונדוטרופינים, כל ההורמונים שהיום משמשים לנו להשראת ביוץ ובטיפולי פריון זה ההורמונים, והם השתמשו בהורמונים האלה, נתנו אותם לעכברות בהזרקה ועקבו אחרי תהליך הבשלה של הביציות בתוך השחלה והביוץ שלהם, זה היו המאמרים הראשונים. כאן נראיתי לכם תמונה חדשנית שהוצאתי לאחרונה, שצילמו בלפרוסקופיה, בטכנולוגיה שמסתכלים אל בטן האישה, ורואים ממש את תהליך הביוץ, זה מה שאנחנו יכולים לראות היום בלפרוסקופיה, אתם רואים זה זקיק בשחלה, וזה ממש הביצית שמבייצת, אתם רואים? יש כאן שלפוחית צהובה כזאת, זה המקום שממנו תחרוג הביצית, איזה רזולוציות יש לנו היום ומה שהם ראו אז. רק שנתיים אחר כך הצטרף אליו סטודנט מאוד מאוד פורה, קראו לו גייטס, וביחד הם פרסמו הרבה מאוד מאמרים שבהם הם חקרו את תהליך הבשלת הביצית. בשחלה, כפי שאמרתי, יש לנו הרבה מאוד ביציות, אבל הביציות נמצאות במצב כזה, הן לא בשלות, זאת אומרת יש להם גרעין כזה מאוד בולט והן מוקפות בתאים מאוד מאוד צפופים ודחוסים שמקיפים את הביצית. אנחנו קוראים להם תאי הקומולוס, הם תאים ממקור של שחלה. זאת אומרת ככה נראות הביציות הלא בשלות בתוך הזקיק, בתוך השחלה של האישה. ובכל חודש
חלק מהביציות האלה, ובסופו של דבר בצית אחת תבשיל ותהפוך להיות עם מראה כזה. עכשיו, השינויים הם שינויים מאוד משמעותיים שקורים כאן. קודם כל שינויים בגרעין של הבצית, והשינויים האלה מאוד חשובים, כי אתם יודעים שבכל תאי הגוף שלנו יש לנו סט כפול של כרומוזומים. אבל בביצית ובזרע אנחנו צריכים שיהיה לנו רק סט אחד של כרומוזומים, כדי שבסופו של דבר בהפריה, כשבצית תתלכד עם הזרע, שוב נקבל סט כפול. אוקיי? זאת אומרת, ליצירת הביצית, אנחנו, יש לנו חלוקה שנקראת חלוקת ההפחתה, או חלוקת המיוזה, כדי ליצור חצי ממספר הכרומוזומים. אז מה שקורה בגרעין של הביצית, שהמעבר מביצית לא בשלה לבשלה, זה שחלק מהתהליך הזה חייב להיות מושלם, חלוקת המיוזה, כדי שהביצית תהיה תקינה מבחינה גנטית לקבל את הזרע ובסופו של דבר ליצור את העובר התקין. ודבר נוסף שמאוד ברור כאן, התאים שנמצאים בהיקף הם תאים מאוד דחוסים, לעומת זאת לאחר החשיפה להורמונים של הביוץ, התאים האלה הופכים להיות מפוזרים מאוד ובעצם הזרע שיגיע אחר כך, זה ברור לכם שכאן אין מצב שהוא ייכנס וכאן הוא יכול לפלס את דרכו, להגיע לביצית ולהפרות אותה. זאת אומרת, אדוארדס בעצם חקר בסוף שנות ה-50 את תהליך ההבשלה של הביצית בשחלה של העכברה. ובהמשך הוא פרסם גם מאמרים בנייצ'ר, שהוא עיתון מאוד מחובר, אנחנו מדברים רק על 1969, הוא כבר מתאר, סליחה, 1962, והוא כבר מתאר את התהליך של ההבשלה של הביצית בתוך השחלה, אם אתם מצליחים לראות כאן, והוא אומר, אני מצליח לשאוב ביצית שכבר עברה את תהליך ההבשלה מתוך השחלה, זאת אומרת, ביצית בשלה מתוך השחלה, שאגב, זה מה שאנחנו עושים היום בהפריה חוץ גופית. אוקיי, אז הוא פתר את הנושא של הביצית, פענח אותו בסוף שנות ה-50 ותחילת שנות ה-60, ואז נשארה הבעיה של הזרע. הזרע שאנחנו מקבלים אותו במעבדות IVF, כשהגבר נותן לנו את הזרע, הוא זרע שעדיין לא מפרה, כי זרע, כידוע, כשהזוג מקיים יחסי מין, הזרע מוטל בנרתיק, ואז הוא עושה את הדרך הארוכה שלו, דרך הצוואר הרחם והרחם, עד שהוא מפרה את הביצית, אמרנו בערך כאן, בחצוצרה. בכל הדרך הארוכה הזאת הוא עובר שינויים, שאנחנו קוראים להם תהליך ההכשרה, או הקפסיטציה באנגלית. הכשרה מבחינת המילה כושר, הוא רוכש את כושר ההפריה. קוראים כאן הרבה מאוד תהליכים בזרע, אני לא אכנס, אבל תהליכים ביוכימיים ואחרים, שגורמים לזרע לרכוש את יכולת ההפריה לביצית. מה שהוא עשה, ואז הגיע לו סטודנט צעיר בשם מרטין ג'ונסון, זה שהראיתי בתמונה קודם שקיבל בשבילו את פרס נובל, שלימים הפך להיות חוקר לכשעצמו. מרטין ג'ונסון הגיע למעבדה והם עשו מחקרים על הזרע עצמו, וניסו להבין איך אנחנו מחקים את התהליך הזה של ההכשרה של הזרע במעבדה. ומה שהם עשו זה דבר מאוד נחמד, הם יצרו איזה מין דיווייס כזה, כמו התקן תוך רחמי, שעשו ממברנה, והם אמרו בואו ניקח את הזרע שהגבר נותן, נשים אותו בתוך הממברנה הזאת, נכניס אותו לנרתיק של האישה לכמה שעות, שם יש את הסביבה הטובה, יש לנו מין אינקובטר טבעי כזה, הזרע בינתיים יעבור את כל התהליכים שהוא צריך לעבור, ואז כשהוא יהיה תקין, אנחנו נפרה איתו את הביצית. אז אמנם הם פרסמו על זה כמה מאמרים, אבל זה לא ממש עבד, ואז הגיע סטודנט נוסף למעבדה, בוויסטר, גם אותו אנחנו מכירים, בוויסטר בעצמו היה שותף בפיתוח הרבה מאוד מדיומים שמשמשים עד היום להפריה בעכבר ובכלל, ומה שהוא גילה זה שככל שמעלים את ה-PH של המדיום שבו לוקחים את הזרע ושמים אותו בנוזל, אנחנו קוראים לו נוזל איזושהי תמיסה, אוקיי, תמיסה פיזיולוגית, אנחנו קוראים לזה מדיום, ואז הוא גילה שה-PH של המדיום הוא מאוד מאוד חשוב לזה שהזרע ירכוש את תהליך ההפריה, וככל שהוא מעלה את ה-PH של המדיום, ככה הוא מקבל שיעור גבוה יותר של הפריה תקינה. אז גם הנושא הזה פוצח על ידי, שוב, אחד הסטודנטים של אדוארדס, ועכשיו שהכל היה בשל, בעצם בשנת 1969, שוב, מאמר בנייצ'ר,
שכידוע זה העיתון המוביל, מהמובילים במדע, אדזואר ובביסטר, יחד עם סטפטו, אני תכף אכנס לזה, בעצם פרסמו את המאמר הראשון על ההבשלה של ביצית אישה בתרבית, הם לקחו ביצית מהשחלה, ומה שהם עשו אז, הם היו מקבלים שחלות שהרופאים הוציאו לנשים שמכל מיני סיבות רפואיות, הוציאו את השחלות, השחלות האלה הגיעו אליהם, ואז הם היו דוקרים את הזקיקים, מוציאים את הביציות, מבשילים את הביציות האלה בתרבית, בטכנולוגיות שהם פיתחו קודם, מזרים אותם בזרע, וזה הפרסום הראשון. הם הצליחו באמת להבשיל את הביציות האלה בתרבית, הם הצליחו לקבל עוברים, אבל תשימו לב, הם הוציאו 56 ביציות וקיבלו בסך הכל שני עוברים. זאת אומרת, היעילות של התהליך הזה היא הייתה מאוד קטנה, פחות מ5%. ואז, קודם כל חשוב לציין שהרקע שהיה אז, אז מה שידעו זה על בעלי חיים, ידעו שתהליך ההבשלה של הביצית לוקח בערך 12 שעות. ואדוארדס בעצם בזבז שנתיים ימים, כי הוא חשב שגם באדם, כמו בארנבת ובחולדה ובאחבר, שזה המודלים שהיו עד אז, גם שם זה יהיה 12 שעות. אבל אחרי שנתיים של מחקר הוא גילה שבעצם באדם, אצל האישה, התהליך הזה לוקח 36 שעות. אז פרט קטן, לקח לו שנתיים לפצח אותו, אבל בסופו של דבר הוא פיצח אותו. אבל היעילות היחסית קטנה, שהוא קיבל עוברים, גרמה לו לחשוב, רגע, מה כאן בכל זאת עוד לא אופטימלי. ואז הוא חשב שהעובדה שהוא עושה גם את ההבשלה של הביצית בתרבית, אולי זה מה שגורע מהתהליך, ואולי הוא ייקח את הביציות, כמו שהוא יראה במאמר קודם, אחרי שהם כבר הבשילו בשחלה. כמה שפחות לעשות דברים במבחנה, וכמה שיותר לקחת מהמוכן. שוב אני חוזרת לאותן תמונות, יש לנו את הביציות הלא בשלות ואת הביציות הבשלות, אז הוא אמר אוקיי, אני אתן לביצית לעבור הבשלה בשחלה, ואז אני אוציא אותה רגע לפני שהיא מבייצת, כי ברגע שהיא תבייץ היא תגיע לחצוצרה, והחצוצרה זה צינורית מאוד מאוד עדינה באישה, ולהיכנס ולנתח שם זה דברים שאנחנו לא באמת רוצים לעשות, אז זה היה הרעיון שלו, אבל עכשיו הוא היה כבר צריך רופאים עם שיתוף פעולה יותר הדוק, כי זה לא מספיק שהם יביאו לו את השחלות ככה אחרי הניתוח, אלא הוא צריך רופא מצוין שיוכל לשתף איתו פעולה, לעשות ניתוח לאישה, נחשוב תכף באיזה דרך, להוציא את הביציות מהאישה בעודה בחיים ובריאה, ואז להפרות אותם. אגב, וכאן אני שוב קופצת להיום, גם היום, בדיוק לפני, בשנים האחרונות, הייתה שוב שערה בעיתונות, ואמרו, בואו נעשה טיפולי פריון בדרך הזאת, נוציא ביציות לא בשלות, ונגרום להם להבשלה בתרבית, מה שנקרא in vitro maturation, IVM, אולי מי ששמע. דיברו על זה בשלוש השנים האחרונות הרבה מאוד בעיתונות, והיום אנחנו יודעים שכמו שאדוארד הבין אז, גם אנחנו יודעים היום שזה לא כל כך מוצלח לעשות את זה בתרבית, ועדיין הכי נכון זה לקחת את הביצית אחרי שהיא עברה הבשלה בשחלה, כמו שאנחנו עושים כבר הרבה מאוד שנים ב-IVF. הוא עשה עבודת שטח רצינית, ואז הוא ראה שב-1967 היה רופא מאוד מוכשר בשם סטפטו, גם באנגליה, שהוא היה אחד מהחלוצים בטיפולי פוריות, והוא בעצמו פרסם ספר על שיטה חדשה שהייתה אז, על לפרוסקופיה, בתחום של הגינקולוגיה. מה זה לפרוסקופיה? לפרוסקופיה, אתם בטח רובכם מכירים, זה שיטה ניתוחית, גישה ניתוחית, שבה מנפחים את הבטן בגז, ואז נכנסים פנימה דרך הבטן, דרך הטבור ודרך עוד חתך אחד קטן, חור קטן שעושים בקיר הבטן, בחור אחד מכניסים איזשהו אמצעי הדמיה, מצלמה בעצם, מה שיש לנו כאן, ובחור השני או השלישי, כמה שצריך, כמו שאתם רואים כאן בתמונה, מכניסים כל מיני כלי ניתוח, מספריים, כל מה שצריך בשביל הניתוח עצמו. אז זאת השיטה של הלפרוסקופיה, זה אדוארדס וזה סטפטו באותם ימים, הוא פנה אליו, הוא אמר לו האם תהיה מוכן לשתף איתי פעולה, ומאז הם הלכו יד ביד. אגב, סטפטו בסופו של דבר לא זכה בפרס נובל, פשוט כי סטפטו נפטר לפני כמה שנים, ולפי החוקים של פרס נובל, בן אדם לא מקבל את הפרס לאחר מותו. אבל הם הלכו יד ביד עד סוף הקריירה, עד שבעצם שסטפטו נפטר. בשנת 1970, הם כבר פרסמו בלנסט, שזה העיתון הרפואי המוביל בעולם, את המאמר הראשון שבו בעצם הם שאבו ביציות בלפרוסקופיה מתוך השחלה, ביציות בשלות.
היום רק ככה לעשות את המגבלה, היום אנחנו כבר לא משתמשים בלפרוסקופיה, יש לנו את האולטרסאונד, אנחנו יכולים לפשט את זה מאוד, אנחנו נכנסים עם אולטרסאונד, הרופאים נכנסים עם אולטרסאונד וגינלי, ואל האולטרסאונד עצמו מוצמדת מחט, ואז עם האולטרסאונד הם רואים את הזקיקים, הכדורים, העיגולים האלה, הבלונים האלה, זה זקיקים בשחלה, ועם המחט הם דוקרים את הזקיקים, ושואבים את הנוזל דרך הצינורית אל המבחנה. זאת אומרת שהמבחנה הזאת מכילה עכשיו את הנוזל הזקיקי עם הביצית בפנים. זה מה שאנחנו במעבדה מקבלים. שם אנחנו מחפשים את הביציות. נחזור לאדוארדס. בשיטה הזאת הוא הצליח לעשות פריצת דרך נוספת. ב-1971 שוב עוד מאמר בנייצ'ר. הוא הצליח לא רק לקבל עוברים, אלא העוברים האלה גם הוא קיבל הרבה יותר עוברים וגם הוא הצליח לגדל אותם כבר עד שלב הבלסטוציסט, כמו שאמרנו שזה שלב של עובר שיש לו כמה עשרות תאים והוא בערך בין 6-7 ימים. אז הוא כבר היה בשלב מאוד מאוד מתקדם, קרוב מאוד, ואז הגיע הבום הראשון. בשביל מחקר כידוע צריך כסף וצריך הרבה כסף בשביל מחקר בביולוגיה, החומרים עולים הרבה כסף, הניסויים, הציודים, המיקרוסקופים, חייבים לגייס גרנטים, מענקי מחקר, ואז הוא הגיש יחד עם סטפטו בקשה למענק מחקר ל-MRC, שזה בעצם התמיכה, אתם יודעים, בכל מדינה, כמו שאצלנו משרד הבריאות, הוא התומך העיקרי במחקרים ומשרד המדע, גם באנגליה, והם הגישו בקשה לתמיכה כספית בפרויקט הזה, כדי להגיע עד מצב שיהיה להם ילד, והם כתבו, אחד הנימוקים שלהם היה ככה, אנחנו מאמינים שיהיה זה מאוד חשוב להמשיך במחקרים על רביעיית האדם, ברמה המדעית והקלינית כאחד. זאת, בכדי ליישם את הידע הנלמד ממחקרים בבעלי חיים, ברפואת האדם, לאותם אנשים שזקוקים לטיפולי פריון. והנה כאן באה הפוליטיקה, תשומת לב מיוחדת צריכה להינתן לבעיות הקשורות באי פריון ומחלות גנטיות תורשתיות, כבר אז הוא דן בזה, מצד אחד, ופיתוח אמצעי מניעה מצד שני, ותראו למה זה חשוב. שהנה כבר התשובה, הוועדה, אתם יודעים שכל גרנט שאנחנו מגישים לבקשה לתמיכת מחקר הולך לרפריז, לאנשים שמדענים שסוקרים את זה בעולם, הם נותנים ציון לגרנט, ואז המענקי מחקר שנמצאים הכי טובים, הם אלה שזוכים בסופו של דבר בתמיכה הכספית. אז הנה נימוק של אחד מהחוקרים בוועדה, והוא כותב ככה, תהיה זו טעות לתמוך בטכנולוגיות שמשפרות את הפריון, בזוגות עם בעיות אי פריון, בעוד שבעצם אנו זקוקים נואשות לשיטות להגבלת ילודה באוכלוסייה הנורמלית, כלומר לפיתוח אמצעי מניעה. ואגב, עד היום אנחנו שומעים את הטענה הזאת, כשאני מספרת על, היו אצלנו לפני שנה רופא ואמבריולוג מהודו, שבאו ללמוד IVF, באפריקה מגיעים, אז אנשים אומרים לי, מה פתאום, מי צריך באפריקה IVF, מי צריך בהודו? בהחלט צריך, זה שיש הרבה אנשים, שזה שצריך, יש משפחות שצריך להגביל אצלם את הילודה ולא צריך 10 או 12 ילדים, זה עדיין לא אומר שאין זוגות אחרים שסובלים מהמצוקה של אי פריון. ולכן זה לא סותר אחד את השני, אלא להפך הולך אחד עם השני. ואז אדוארד, שהוא היה מדען וביולוג, בעצם היה צריך ללכת לפעול בכיוון נוסף ובעצם לגייס לובי ציבורי, כי בעצם דעת הקהל באנגליה הייתה עכשיו נגדו, החליטו לא לתמוך בו כספית. ואז הוא בנייצ'ר עצמו, אני לא שמעתי אף פעם שמפרסם, מסתבר שהוא הצליח לפרסם כאן מאמר, שבעצם בו הוא מנסה לגייס את דעת הציבור, גם של המדענים וגם הוא פנה אחר כך במדיה היותר פופוליסטית, בטלוויזיה ובעיתונות, והוא בעצמו אמר ככה, מדענים צריכים לחשוף את מחקריהם וההשלכות הרפואיות שלהם, גם אם זה נוגד את האינטרסים המיידיים של החוקרים עצמם. הם צריכים להשפיע על דעת הקהל הציבורית, ואפילו לגייס לובי בחברה, לפני שהרשות המחוקקת תחוקק חוקים המגבילים את הפיכתן של תגליות מדעיות להישגים טכנולוגיים ברפואה. זאת אומרת, הוא הבין שאם הוא לא יעשה כאן משהו, אז בעצם יש גזר דין מוות על המחקר שלו, והוא לא יצליח להגשים את חלומו וליישם את הנושא של הפריה חוץ גופית באדם. והנה תשובה של אחד האנשים שבעצם התנגד, ואנשים כמוהו הם אלה שגרמו לזה שאדוארדס לא קיבל תמיכה כספית אז, והוא כותב ככה, דוקטור אדוארדס מרגיש שהוא צריך לפרסם את עבודתו ברדיו, בטלוויזיה ובעיתונות בכדי לשנות את דעת הקהל בציבור. אני לא מרגיש שאדם בור, כלומר, עמך
וכן הלאה, מסוגל לשפוט את עבודת המחקר שלו ולראות אותה בפרספקטיבה נכונה. אנחנו צריכים המדענים לשפוט ולא העם יחליט. גישה זו גרמה לאנטגוניזם לגבי עבודתו של דוקטור אדוארדס אצל עמיתי מחקר רבים, כמו גם אצלי, ולכן אני מחליט לא לאשר לו את המחקר. אבל אדוארדס, איך אמרו עליו, the man holds his own future in his own hands, העתיד בידיים שלי, אם אני לא אעשה משהו, אין לי סיכוי, והוא גייס קרנות מחקר פרטיות, מה שקורה גם היום בהרבה מאוד תחומים, יש תחומים שאתה לא יכול לגייס כסף ציבורי, כי המדינה מגבילה אותך, למשל בארצות הברית היום יש מגבלה על מחקר בתאי גזע עובריים, אז אנשים שחוקרים הם חייבים לגייס קרנות פרטיות בשביל לעשות את המחקר הזה, אם הם רוצים להצליח, מה גם שיש מדינות אחרות שכן מתירות, אתה רוצה לעמוד, בעיקר אם אתה מאמין שזה נכון לעשות כך. אז באמת הוא גייס כסף פרטי, ואז הוא התחיל פשוט בשיטה שהוא וסטפטו ביחד היו שילבו ידיים והתחילו להחזיר עוברים לרחם של נשים, של זוגות שסובלים מאי פריון. הם ביצעו בערך 40 מחזורים כאלה עד שהם הצליחו להשיג את ההצלחה הראשונה בעצם. ב-1977 הגיע לקליניקה של סטפטו זוג בשם לזלי וג'ון בראון, שהם כבר היו אחרי 9 שנים של אי פריון, והם עברו טיפול של הפריה חוץ גופית. ההיריון הראשון לצערם הרב נקלט מחוץ לרחם, זה אחד הסיבוכים של ה-IVF, קורה נדיר אבל קורה, שהעובר במקום להיות מושרש ברחם, מושרש מחוץ לרחם או בחצוצרה או במקום אחר, ואז הריון שחייבים מהר לסיים אותו, הוא לא יהיה תקין, הוא מסוכן אפילו לאישה, אבל למרבה השמחה ההיריון השני נקלט ברחם והסתיים בלידתה של ילדת המבחנה הראשונה, לואיס בראון. כאן אתם רואים את סטפטו מנתח ניתוח קיסרי את לואיס בראון, וזה כמובן היה פרסום בלנסט בקיץ 1978 של הצמד סטפטו ואדוארדס. כאן אתם רואים את האימא המאושרת חובקת בידיה את לואיס בראון. הנה פרופסור אדוארדס בעצמו עם האימא, עם לואיס עצמה, אחרי שהיא ילדה את בנה הראשון בשנת 2008, בסך הכל לפני שנתיים, כבר היו הרבה ילדי מבחנה שקודם ילדו את הילדים שלהם והוכיחו שהאישה, שבת שנוצרת בהפריה חוץ גופית היא גם פוריה, שזו הוכחה חשובה בהחלט. אז בעצם זה היה הפיכה של הנושא הזה של הפריית מבחנה בעצם מחלום למציאות, והיה ממש תחילתו של עידן חדש בתחום הזה של טיפולי פריון. שניהם ביחד מקימים את יחידת ה-IVF הראשונה בעולם, ברנון קליניק בקיימברידג', ובעצם תוך 8 שנים נולדו באנגליה 1,000 ילדי מבחנה, שזה היה חצי מילדי המבחנה אז בכל העולם. לישראל יש מקום של כבוד בתחום הזה של ה-IVF, היה אז, כי כבר ב-82 נולדה ילדת המבחנה הראשונה בתל השומר, אצלנו ביחידה באיכילוב ב-85, אז היה בקריה, בבית חולים הקריה, נולד ילד המבחנה הראשון. מדינת ישראל היא הייתה המדינה החמישית בעולם שנולד בילד מבחנה, וזאת ילדת המבחנה הראשונה ביום שאדוארדס קיבל את פרס נובל, כמובן מברכת על הדבר הזה. אז אחת השאלות שכולנו שאלנו את עצמנו, כל החוקרים שמתעסקים ב-IVF, זה למה לקח 32 שנה לתת לו את הפרס? נולדו מיליון ילדים, לא מספיק, צריך 4 מיליון ילדים. אז כמה דברים. פרס נובל ניתן קודם כל על מצוינות, זה ברור, ועל תועלת למין האנושי. על שתי הנקודות האלה, לאף אחד לא הייתה מחלוקת. אבל אתם יודעים שיש הרבה מאוד, לא מעט מאמרים שמתפרסמים בסיינס ובנייצ'ר, בעיתונים המובילים בעולם, ומתגלים אחר כך כלא נכונים. כלומר, אם אף אחד לא מסוגל לחזור על התוצאות של אותו חוקר מהפכני, אז, והתוצאות האלה הן לא ברות חזרה, אין להן שום משמעות, והמחקרים האלה נטמנים במגירה. אז קודם כל צריך לחזור עליהם, אבל גם זה כבר קרה, כי הרי מהר מאוד, כמו שאמרנו, נולדו עוד אלפי ומאות אלפי ילדים, אבל נכנס כאן הפן האתי, והפן האתי שהיה באוחריו של אדוארד בתחילת ימי המחקר, היה באוחריו גם אחר כך, כי הכנסייה עד היום, מדינות כמו איטליה למשל, מאוד מגבילה את התחום הזה של הפריה חוץ גופית, והאספקטים הנלווים עליה, כמו הטכנולוגיות הנלוות, כמו הקפאת עוברים, ואבחון גנטי טרום השרשה, אנחנו תקף נדבר, אני אגע קצת בטכנולוגיה, איך זה התפתח מאז, זה לגעת בעובר, יש אנשים שזה בשבילהם ניסויים בבני אדם, הם מתייחסים לזה ככה, במקום להתייחס לפן הטיפולי שבזה, ולכן יש סקטורים שמגבילים את הטיפולים האלה
על, על, על רקע דתי או, או אתי כזה או אחר. והדבר הנוסף שהיה, כשאתה ממציא איזה חומר, או שאתה ממציא איזושהי תגלית מדעית, אז מספיק שעוד כמה אנשים מצליחים לחזור על הניסוי שלך, אז זה בסדר. אבל פה במקרה הזה, הדבר הנוסף שהיה צריך לעשות, זה היה לעקוב אחרי ילדי IVF. זה לא רק שהם נולדו, עדיין היה את החשש, וכשלואיס ברן נולדה, עדיין משרד הבריאות הבריטי לא הסכים לתת כסף לאדוארדס למחקר, ועדיין לא תמך בו במשך כמה שנים, כי אמרו, רגע, רגע, אולי הילדה הזאת לא בריאה, אולי יש כאן איזה שהן בעיות בילדי IVF, ולקח הרבה מאוד שנים, ועד היום עדיין נעשים הרבה מאוד מחקרים כדי לבדוק האם ילדי IVF הם בריאים באותה מידה כמו ילדים שנולדו בהיריון ספונטני. וזה, זאת סוגיה מאוד חשובה, ועד עכשיו אתם שומעים בעיתונות מדי פעם ידיעות כאלה, שיעור האוטיזם בילדי IVF הוא יותר גבוה, או שיעור המחלות ככה וככה יותר גבוה, ויש איזה אחוזונים קטנים פה ושם, בסך הכל אפשר לומר שילדי IVF הם ילדים בריאים כמעט באותה מידה כמו ילדים רגילים. למה אני אומרת כמעט? כי זה מאוד קשה להשוות. אתם יודעים, אנשים שנכנסות להיריון ספונטני בסך הכל בעולם, הם יותר צעירות מנשים שסבלו איקס שנים, או זוגות שסבלו איקס שנים מבעיות פריון, עד שנולד ילדם הראשון. אנחנו יודעים שב-IVF יש לנו הרבה הריונות מרובי עוברים, של תאומים, ופעם היו גם שלישיות, היום פחות. אנחנו יודעים שהריונות מרובי עוברים, יש בהם סיכון גדול יותר. וכן הלאה וכן הלאה. לכן מאוד קשה לעשות את המחקרים האלה, אבל בגדול אנחנו בהחלט יכולים להגיד, ילדי IVF הם ילדים בריאים, שמחים ומאושרים. אז עד כאן אדוארדס, ו-IVF היום הוא הרבה יותר הייטקי. זאת תמונה של מעבדת ה-IVF שלנו, החדשה שפתחנו במשכנה החדש עכשיו בדצמבר 2010. אתם רואים מעבדה, הכל סטרילי, בלחץ חיובי, עם מסננים שמכניסים את האוויר המסונן למעבדה. יש לנו הרבה מאוד מנדפים במעבדה שמאפשרים עבודה סטרילית. יש לנו מערכות מיקרו-מניפולציה, אני תכף אסביר מה זה. יש לנו הרבה מאוד מיקרוסקופים, אנחנו עובדים, אם פעם אדוארדס רקח את המדיומים, את הנוזלים שבהם הוא גידל את הביציות והעוברים בעצמו, סוכרים, מלחים, אנטיביוטיקה, כל מה שצריך, אנחנו היום קונים את המדיום הזה מוכן, אחרי שהוא בדוק וסטרילי ועבר את כל הבדיקות שרק אפשר, זה עולה אמנם הרבה מאוד כסף, אבל אנחנו כמובן לא מסתכלים ומשתמשים במדיומים שמיוצרים על ידי חברות שעברו את כל תהליכי בקרת האיכות שמוכרים היום. אז אם פעם היו צריכים לעשות את זה ביד, היום אנחנו הכל קונים. העוברים מגודלים באינקובטורים ששומרים על 37 מעלות, האינקובטורים האלה מחוברים למערכות בקרה, והמערכות בקרה האלה מחוברות 24 שעות, 7 ימים בשבוע למערכות התראה. אם יש איזה בעיה אני מקבלת SMS שהטמפרטורה עלתה או ירדה או משהו, אני יודעת שצריך להידרך. הכל מאוד מאוד שמור. ככה נראית מעבדה בשנת 2011. אני אנסה לגוע קצת באיך IVF, בתקופה של אדוארדס, IVF היה IVF, זה לערבב זרע וביצית בצלחת, שזה הייתה פריצת דרך מאוד גדולה. אבל היום על הבסיס של ה-IVF צמחו וגדלו לנו הרבה מאוד טכנולוגיות, כמו הקפאת עוברים ושימור פוריות ואבחונים גנטיים, ואני אכנס אליהם דרך התמונה הזאת שהיא, ציר הזמן כאן הוא הפיתוחים אצלנו ביחידה באיכילוב, אבל אני חייבת להודות שהם די סמוכים לפיתוחים בעולם, אוקיי? אם ב-78 היה ילדת המבחנה הראשונה בעולם, ב-85 אצלנו. אם ב-85 היה הקפאת העוברים הראשונה בעולם, ב-88 כבר הקפאנו אצלנו, וזה רק מצטמצם הפערים. אנחנו יכולים באמת להתגאות בזה שאנחנו היום נותנים את השירות הטוב במדינת ישראל בכלל, וגם כמובן אצלנו ביחידה. אז IVF הקלאסי, כמו שאדוארדס עשה אותו, כמו שאמרתי, הוציא ביציות, לקח זרע, טפטף זרע על הביצית, זה נראה לנו היום נורא פשוט, קיבל עוברים והחזיר אותם לרחם. אבל אתם יודעים, בפרוצדורה הזאת בעצם הרבה פעמים התקבלו יותר מביצית אחת, לפעמים התקבלו כמה עוברים מופרים, נגיד 10, אז אחד או שניים החזירו לרחם, ומה עושים עם כל השאר? ואז נוצר הצורך בלהקפיא עוברים.
אוקיי? אז, ואז התפתחה הטכנולוגיה של להקפיא את העוברים, אנחנו היום מקפיאים את העוברים ומשמרים אותם במחלים, היום מחלים מאוד משוכללים, בחנקן נוזלי, בטמפרטורה של כמעט 200 מעלות מתחת לאפס, ככה אנחנו שומרים את העוברים, התהליך של ההקפאה הוא תהליך קצת מורכב, אבל השרידות של העוברים לאחר ההקפאה היא מאוד גבוהה, קרוב ל-90%, יש לנו הרבה מאוד הריונות מעוברים מוקפאים כמעט באותו שיעור כמו מהעוברים הטריים, וזה מאפשר לזוג בעצם לעבור טיפול של הפריה חוץ גופית, נגיד והאישה לא הרתה, אז הטיפול הבא עם העוברים המוקפאים הוא הרבה יותר פשוט, כי היא לא צריכה לעבור את כל השימוש בהורמונים ובתרופות, מבחינת האישה זה הרבה יותר קל, 5 דקות. אוקיי, אז אני אעבור על הפרוצדורות הבאות, פרוצדורה של שימור פוריות, שזה פרוצדורה, בעצם אם פעם ההפריה חוץ גופית הוא הייתה מיועדת לזוגות שסובלים מבעיות אי פריון. אוכלוסייה נוספת שהיום אנחנו מטפלים בה זה נשים שהן היו פוריות או ילדות, אבל רצה הגורל והן חלו באיזה מחלת סרטן או משהו שהן זקוקים לטיפול כימותרפי. היום אנחנו יודעים שההישרדות מסרטן, שיעור ההישרדות מסרטן הוא גבוה יחסית אחרי מתן הכימותרפיה, אבל הסייד אפקט של זה, זה שהרבה פעמים הבנות או הנשים האלה אחרי שהן מחלימות מהמחלה, מסתבר שהכימותרפיה פגעה להם בשחלה והן לא פוריות יותר. אז מה שאנחנו מציעים להם היום, זה אם אפשר, זה להקפיא להם ביציות או עוברים לפני הכימותרפיה, ותבינו, יש כאן חלון הזדמנויות של כמה ימים, כי היום היא התבשרה שהיא חולה בסרטן, ובעוד כמה ימים האונקולוג רוצה להתחיל בכימותרפיה, יש לנו כמה ימים לשמר את פוריותה. הרופאים עושים את השיקולים הכי מהירים שהם יכולים. אם למשל אנחנו נדרשים להקפאת שחלה, אז אנחנו בלפרוסקופיה, הרופאים מוציאים את השחלה, כאן אתם רואים שחלת אישה שהוצאנו אצלנו ביחידה, היא מגיעה למעבדה, אנחנו מנתחים את השחלה הזאת, אנחנו מפרידים את המעטפת של השחלה שמכילה את הביציות, ומסלקים את כל כלי הדם שמבפנים, אנחנו מבודדים, אנחנו מצליחים גם ביציות מתוך המדיום של הדבר הזה, וגם את הביציות האלה, אם במידה ויש לה בן זוג, אנחנו מפרים ומקפיאים, שומרים לה, אם במידה ואין לה בן זוג, אנחנו מקפיאים את הביציות עצמם, את השחלה אנחנו חותכים לפיסות קטנות, פשוט כי הן שורדות יותר טוב, מכניסים למבחינות, את המבחינות האלה מקפיאים, וביום מן הימים אנחנו יכולים, לך שהאישה תחלים, אנחנו יכולים להפשיר את פיסות השחלה האלה, ולהשתיל אותם בבטן של האישה, בכדי להחזיר לה את הפוריות, ואני יכולה לספר בשמחה, על אישה שהיא בסך הכל המספר 14 בעולם, שילדה לפני שבוע אצלנו באיכילוב, אחרי שבגיל 28, לפני 10 שנים, היא חלתה בהוצ'קין לימפומה, היא עברה אצלנו לפרוסקופיה, אנחנו הקפאנו לה שחלה, אנחנו לאחר מכן היא עברה טיפולים כימותרפיים, והיא הפכה, בעצם היא הייתה אישה בבלוט, ללא מחזור ולא ביצה, השחלה שלה לא תפקדה בכלל. אחרי 10 שנים, כשהיא הייתה בת 38, בעצם בקיץ האחרון היא פנתה אלינו ליחידה שהיא מעוניינת להפשיר את השחלה, אפשרנו את השחלה, השתלנו לה אותה על הגדם של השחלה בזמנו שממנה הוצאנו את השחלה, ואחרי למרבה השמחה, אחרי 3 חודשים בלבד, האישה הזאת כבר היו לה, לפי רמות ההורמונים והאולטרסאונד, ראינו שהיא מתחילה להיות מחזורית, כי השחלה היא הרי גם איבר שמפריש הורמונים, היא הפרישה FSH ואת כל ההורמונים לפי המדדים שראינו, ואז זימן, ביום אחד ראינו בצית שם, אוטוטו מבייצת, הרופא זימן אותה, דוקטור פועד אזם שמרכז אצלנו את היחידה לשימור פוריות, זימן אותה למעבדה, ששאבו לה ביצית אחת, הפרנו אותה, קיבלנו עובר, החזרנו אותו לרחם, וכפי שאמרתי, נולד ילד, ביום שישי, אם אני לא טועה, אמור להיות בערוץ 2 בחדשות כתבה על כל הסיפור של האישה הזאת, בהחלט סיפור מדהים על שימור פוריות, ואני רוצה, אני אדלג על כל הדברים האלה, אבל אני רוצה להגיע לגעת בשתי טכנולוגיות חשובות. אחת זה טכנולוגיית ה-ICSI, שהיום אנחנו יכולים להזריק זרע בודד לכל ביצית, בעזרת מיקרו מניפולטור, אנחנו פשוט מזריקים, כפי שאתם רואים את הזרע, לתוך הביצית פנימה, כמו שאתם רואים כאן, תחת המיקרוסקופ, וכך אנחנו יכולים להסתפק בעצם בזרע בודד, וזה מאפשר לנו לעזור לזוגות, שהבעיית היפריון שלהם מקורה בגבר בעצם, ובעצם היום הגיע סוף כל סוף השוויון, כי אנחנו יודעים ש-50% מהמטופלים שלנו לפחות,
הבעיה היא אצל הגבר ולא אצל האישה. ואני רוצה כאן להגיע לעוד שיטה שאנחנו משתמשים בהרמון, ובזה אני אסיים, זה הטכנולוגיה של אבחון גנטי. יושבת כאן דוקטור מירה מלקוב שמרכזת אצלנו את התחום הזה של ה-PGD, היא פיתחה אותו אצלנו ביחידה, והיא תכלס מבצעת עם הצוות שלה את כל האבחונים הגנטיים על העוברים האלה. מה שאנחנו עושים היום, וזה באמת הטופ של הטופ, אנחנו עושים בדיקה גנטי על תא בודד. מה שאנחנו עושים, כשהעובר בן, אנחנו עושים לזוג שאין לו בעיות פריון, הוא פורה, הוא יכול להיכנס להירות בבית, אבל רצה הגורל ויש להם בעיה אחרת, הם נשאים של מחלה גנטית תורשתית, שגורמת לזה שהסיכוי שלהם שיהיה להם ילד חולה, יכול להיות עד 50%. וזה דבר שהוא מאוד מאוד קשה, וזוגות כאלה, מה שאנחנו מציעים להם, זה לבוא לעבור טיפולי הפריה חוץ גופית לצורך האבחון, פשוט כדי שיהיו לנו את העוברים אצלנו זמינים במעבדה. כשיש לנו עובר בין 8 תאים, אנחנו שמים אותו על המיקרומניפולטור, אנחנו בעזרת קרן לייזר עושים חור קטן במעטפת שעוטפת את העובר, ואז בעזרת מיקרומניפולציה, וכאן נדרשות הידיים המאוד מיומנות של עובדות המעבדה ב-IVF, של שליטה מאוד טובה במיקרומניפולטור הזה, זה בערך כמו להפעיל תא טייס, עם הרבה ג'ויסטיקים כאלה לכל הממדים, נכנסים עם הפיפטה, זאת פיפטה זכוכית דקה מאוד, נכנסים לעובר ובעדינות רבה שולפים תא בודד החוצה מהעובר. התא הזה, כפי שאתם רואים, זה התא הבודד עם הגרעין שלו, מירה לוקחת אותו אליה למעבדה המולקולרית ומבצעת אנליזה גנטית. העובר הזה בינתיים אנחנו מחזירים אותו לאינקובטור, שינוח לו, שייתן לה את הזמן לעשות את האנליזה, בינתיים אנחנו נחכה, והופפולי תוך 48 שעות אנחנו נקבל תשובה. אנחנו נעשה, האנליזה נעשית בטכניקה של PCR או בפיש, אנחנו בודקים את המוטציה לפי ההיסטוריה המשפחית של האישה, ואז מירה מגיעה עם התוצאות ואומרת לנו למשל שעוברים 2, 3 ו-4 הם בריאים, מהם ניתן לבחור איזה עובר להחזיר לרחם, וככה אנחנו בעצם מבטיחים לזוג הזה שהיה לו 50% סיכוי לילד בריא, כמעט 100% סיכוי לילד בריא במידה והעובר הזה ישתרש. אנחנו היום באיכילוב מבצעים, ביצענו בדיקות כבר למעל 100 מוטציות שונות, הרבה מאוד מחלות גנטיות, אתם יכולים לראות פרג'ל איקס וציסטיק פיברוזיס והנטינגטון ועוד כל מיני מחלות אחרות שאנחנו מכירים ולא מכירים, ובעצם כל מחלה שאנחנו יכולים לבדוק היום במי שפיר, אנחנו יכולים לבדוק אותה גם בתא בודד על העובר, וכך להבטיח לזוגות האלה בעצם הריון של ילד בריא. אז אני אסיים כאן, למרות שזה לא סוף הטכנולוגיה.